יש לנו פה אחד ושתי קלאצ'ים רוסים, שזה אומר שזה של בכיר שלהם. שאר האמל"ח יש פה רימונים שנראים מאוד מאוד חדישים לעומת מה שמצאנו עד כה. כמות נפצים מטורפת. כאן אתם יכולים לראות את החגורות נפץ שמצאנו עם המערכות הפעלה שלהם. יש פה לבנות חבלה ועוד חומרי נפץ שאנחנו לא מזהים.